פרשת ויגש, עליית שלישי. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה כי האלוהים ויסימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. מרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמעני אלוהים לאדון לכל מצרים. ורדה אליי אל תעמוד, וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקריך וכל אשר לך וחלקלתי אותך שם כי עוד 5 שנים רעב פן תברש אתה וביתך וכל אשר לך והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כפי המדבר עליכם והגעתם לאבי את כל כבודי במצחיים ואת כל אשר ראיתם ומיהרתם והורחתם את אביהנה ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק ובנימין בכה על צוואריו וינשק לכל אחיו ויבק עליהם ואחריכן דיברו אחיו איתו והכל נשמע בית פרעה לאמור באו אחי יוסף ויתה בעיני פרעום ובעיני עבדיו ויאמר פרעה אל יוסף אמור אל אחיך זאת עשו תענו את בעיריכם הולכו ואו ארצה כנען וקחו את אביכם ואת בתיכם ובואו אליי ואתן עליכם את טוב ארץ מצרים ואיכלו את חלב הארץ.